עם 2,300 לייקים ביום קשה להתווכח, <laughs> אז הוא חוזר עוד פעם. הפעם אנחנו מתחילים קצת שונה, התחלנו בתוך חדר, בתוך הבית מלון במשימה בתאילנד. כמו שאתם רואים, אני גם משחק עם החליפה, כי למה לא? אני איטמן, אז צריך חליפה ולא בגדים של סוואגר. הפעם אני רציתי לנסות דרך קצת שונה, אולי קצת לחקור את השלב, להקשיב לשיחות של אנשים, כי זה בדרך כלל הדרך הכי טובה, ובאמת אני שומע פה את השיחה של האיש והאישה הזאתי, זאתי שיושבת על הספה וה... לא יודע איך לקרוא לזה, הבן אדם הזה. אז הם מדברים על זה שהחבר'ה האלה של הלהקה, שבא בעצם לנגן פה, שהבוס של הלהקה הזאתי הוא הבן אדם שאני צריך לחסל, איך החבר'ה האלה לא עושים בלאגן פה ליד הבר? אז אמרתי, טוב, אני אחכה פה ליד הבר ואני אראה איזה בלאגן מדובר. כי יכול להיות שיהיה לי פה איזושהי הזדמנות, אולי אפילו הבן אדם שאני צריך לחסל יבוא לפה. זאת אומרת, צריך קצת סבלנות אמנם, אז אני באמת יושב פה ומחכה עד שיופיע פה הבן אדם שעושה בלאגן. כמו שאומרים, הסבלנות משתלמת, אז אנחנו רואים פה באמת את הבן אדם שעושה את הבלאגן כביכול בבר. הוא עם כובע קרבויים וחולצה עם פרחים. ומסתבר לי מהשיחות של האנשים שם באזור, כל אלה עם הכובעים ואנשי במה האלה, אז מסתבר לי שהוא המתופף של הלהקה. פרט נוסף ששמתי לב זה שהוא מאוד מאוד דומה לי, אוקיי? <laughs> הוא קירח, הוא לובש כובע, הוא די שרירי, אז זה מאוד מתאים להיטמן שאנחנו משחקים כרגע. זאת אומרת שאם אני אצליח לתפוס אותו לבד ולקחת לו את הבגדים, אז אני אוכל להתחפש עליו ולהגיע ללהקה בתור המתופף. עכשיו, מה שיפה פה שהמתופף הזה, מהשיחות שלו עם האנשים מסביב ומהשיחות שככה יצא לי לראות ולשמוע, אז התברר לי שהמתופף הוא למעשה מתופף מחליף. המתופף המקורי היה חולה או משהו, וזה מתופף שאף אחד מהלהקה לא באמת מכיר. אם שמתם לב, הוא נכנס עכשיו למין אזור מוגבל כזה, שיש לו שני שומרים, ובעצם אי אפשר להיכנס אליו אם אתם לא לבושים בתור איש צוות או בתור... אחד מאנשי במה או משהו כזה, לכן אני צריך להחליף בגדים פה, אין לי ברירה אם אני רוצה להיכנס לחדר הזה. יכול להיות שיש איזושהי דרך להיכנס לשם מהחלון, אבל עדיין לא גיליתי את הדרך הזאת, אני מניח שבפעמים הבאות שאני אשחק אני אגלה. כמו שאתם רואים פה, אני באמת מקשיב לשיחה של שני החבר'ה האלה, מפה אני גם כן משיג כל מיני מידע שאחרי זה יעזור לי, קצת מידע על עורך דין. אחרי שאני מסיים להקשיב, אני מבין שאני צריך לשים בגדים של מלצר, ואני באמת מוצא פה את האזור האחורי של... הבר, אוקיי? פה הם מכינים את כל האוכל, את כל השתייה, מפה הם מוציאים בעצם את כל הציוד אל הבר עצמו. כמו שראיתם, פשוט ניטרלתי את הבחור הזה, לקחתי לו את הבגדי מלצר, ועכשיו אני לבוש בתור מלצר. אף אחד לא יחשוד בי אם אני אתחיל לשחק לאנשים עם האוכל, שימו לב למה שאמרתי עכשיו, כמובן שאתם יכולים לשער שבהמשך אני הולך להשתמש בבגדי מלצר בשביל להרעיל מישהו. אז קודם כל אני רואה פה את הבוס הזה, את המתופף הזה שנכנס, ואני בעצם מנסה להבין, אוקיי, איפה אני יכול לתפוס אותו לבד? כי אני יודע שבבר אני לא יכול לתפוס אותו לבד, כי יש שם חדר מלא באנשים, אז אני פשוט מחליט להמתין פה בתוך החדר עד שהוא יופיע. כעבור כמה דקות הוא באמת מגיע אל תוך החדר, ואני מחכה לראות מה הוא עושה, לאן הוא יגיע, האם הוא ייכנס לאחד החדרים הצדדיים, למרפסת, איפה ההזדמנות שלי פה לקחת לו את הבגדים, כי אני לא יכול פשוט להתחיל להפשיט אותו באמצע הזה, כי אתם יודעים, זה פשוט לא עובד ככה, קרח אחד נפשיט, קרח אחר, בתוך לאונג' uh, של בר, אתם יודעים, אפשר להתחיל לחשוד. אני רואה אותו יוצא למרפסת, שזו ההזדמנות הכי טובה שלי בעצם לגרור אותו ולנסות לנטרל אותו. אז אני באמת נמצא פה בחדר הצדדי, ואני uh, מפתה אותו עם המטבע המפורסם. <laughs> אז הוא מגיע לבדוק מה זה המטבע הזה, וכמובן, זאת ההזדמנות מאוד מאוד טובה בשבילי. לבוא לו מאחורה ולחנוק אותו. כמובן שאני לא חונק אותו למוות, כי אין לי צורך להרוג אותו, אין לי צורך לקחת את החיים שלו רק כי אני צריך את הבגדים שלו. אין לי פה אזור להחביא אותו כל כך, אז אני פשוט אומר, אוקיי, יש פה איזה שולחן, אז אני אחביא את הגופה שלו מאחורי השולחן, בתקווה שאף אחד לא ייכנס בדקות הקרובות, או לפחות בשעות הקרובות, ויראה פה את המתופף הקרח ערום ומעולף. כי אתם יודעים, זה יכול לעלות קצת חשדות, אם הוא ערום ומעולף, ומישהו אחר מסתובב עם הבגדים שלו ב� אוטומטית יתחילו לחפש אותי. אז אני יוצא, יש לי את הבגדים, בשלב הזה אני צריך פשוט לנסות ולמצוא את המנהיג של הלהקה הזאת בשביל לדבר איתו, בשביל לראות מאיפה אני יכול לתפוס אותו בעצם לבד, באיזושהי שיחה פרטית, או אם יש לי איזושהי זווית טובה לראות עליו מרחוק. אתם יודעים, יש הרבה אופציות במשחק הזה, אפשר תמיד תמיד למצוא משהו חדש ונוסף לעשות. אז אני מתחיל לעלות, כמובן שאף אחד לא בודק אותי בדרך, אף אחד לא חושד בי, כי אני מאוד מאוד דומה למתופף הזה מהתמונות, כך שאנשים לא באמת יכולים לזהות. זה כמו בפרק הראשון, אם אתם זוכרים שהתחפשתי ל... זה היה דוגמן כזה, והייתי מאופר, אז אף אחד לא, היה, לא ידע באמת, כאילו, אם אני הבן אדם הזה או לא, אז לא היה להם דרך לחשוד בי, כי הייתי מאופר והייתי מאוד דומה לו בפנים. אז כאילו, זה לא היה בעייתי. עכשיו אני בקומה של הלהקה, אתם רואים, יש פה את כל הציוץ צילום וכל האנשי צוות שמנסים לארגן את הכל, בלה בלה בלה, ואני מבין שאני צריך לעלות עוד קומה אחת למעלה, זה אני יודע לפי המפה, כי המפה מראה לי איפה הבן אדם נמצא פחות או יותר. אני נכנס לקומה למעלה ואני אומר, טוב, אין לי בעיה בעיקרון לדבר עם המנהיג של הלהקה הזאת כי הוא לא אמור לחשוד בי, זאת אומרת, אני יכול פשוט להסתובב פה חופשי, ואני מוצא אותו ומתחיל לדבר איתו. Uh, הוא אומר לי, אה, ah, טוב, ברוך הבא, וזה מגניב לפגוש אותך, שמעתי עליך הרבה דברים טובים, כי אתם יודעים, זה מחליף. אני בעצם לקחתי את הבגדים של המחליף של המתופף, אני לא המתופף האמיתי, <laughs> אז uh, זה די מגניב שכאילו הצלחתי להשתמש בבגדים שלו, כדי לא לעורר חשד ולתפוס את המנהיג של הלהקה לבד. עכשיו, מה שקורה זה שהוא אומר לי, טוב, בוא נלך, אני אראה לך את, את הסטאפ שלנו, את כל, <coughs> את כל הציוד נגינה וכל הציוד הקלטה, בלה בלה בלה. שזה כמובן לא רלוונטי בשבילי, כי אני לא הולך באמת äh, <laughs> לעשות איתם תקליפ. ברגע שהגענו, הוא אומר לי, הנה זה האזור שאנחנו הולכים להקליט בו, אז הוא אומר לי, טוב, בוא תראה לנו מה אתה יודע לעשות. שכאן הייתי מופתע, לא ידעתי כאילו מה, אני אמור להתחיל לנגן, התחילו לחשוד בי, אני לא יודע כאילו מה לעשות. ואז נעמדתי ליד המערכת עופים וראיתי שיש לי אפשרות לנגן, שזה קצת הפתיע אותי, כי לא ידעתי שלהיטמן יש יכולת ניגון כל כך טובה. בסופו של דבר, הוא אמור להיות איזשהו מתופף בעל שם עולמי, ופתאום הוא מתיישב ובאמת מתחיל לתופף ולייצר מוזיקה ממש ממש מגניבה, כי אתם לא יכולים לשמוע את זה כל כך, אבל הוא מנגן די טוב. עכשיו, כולם מוחאים לו כפיים, וזה מפתיע שלמחסל בעל שם עולמי, הוא גם מתופף בעל שם עולמי. <laughs> זה די מגניב. ברגע שאני מסיים, כולם מוחאים לי כפיים, אומרים וואו, כל הכבוד, שמע, אני ממש התרשמתי, uh, אני ניגש לדבר עם הבחור הזה. ואחרי שיחה קצרה הוא אומר לי, תקשיב, יש לי הצעה בשבילך, אני רוצה לדבר איתך על הגג. בוא נלך, נעשן קצת, נלך לגג, ואני אגיד לך בדיוק מה אני רוצה שנעשה ביחד. את הפרויקט שאני מתכנן לנו. אני כבר חושב לעצמי, או, oh, הגג זה אמור להיות מקום מאוד אינטימי, אני יכול פשוט לתפוס אותו לבד. ואז שני המאבטחים האלה מופיעים ומתחילים ללכת אחרינו. אומרים לעצמי, או oh, שיט. הם בטח יהיו לידינו כל הזמן, ככה שאני לא יוכל באמת... <laughs> להרוג אותו. זאת אומרת, איך אני יכול להרוג אותו אם שני עומדים ומסתכלים עליו? עכשיו, הגג זה נראה מקום מאוד רחב, ויש פה עוד אנשים, ככה שכבר אמרתי לעצמי, פאק, אני לא יודע כמה זה אופטימלי המצב הזה, כי אין לי כל כך מה לעשות פה, אני לא יכול להרוג אותו ליד כולם, כי ישר יתחילו לירות עליי. למזל לי, שני המבטחים נעמדים בצדדים וצועקים לכל הגג, כולם לפנות את הגג. פה אני הבנתי, אוקיי, יש לי פה הזדמנות מאוד טובה, אני רואה את המזמרה הזאתי, אבל אמרתי לעצמי, טוב, אני אנסה לקחת אותה, אבל לא באמת אפשר לקחת אותה לצערי, למרות שזה היה די מגניב, לחתוך לו את הראש עם מזמרה של עלים. פה הוא מתחיל לחפור לי על הגג, הוא מספר לי שהם מחפשים מתופף חדש ללהקה, כי המתופף השני כל הזמן עושה להם בעיות, ולא מגיע, בלה בלה בלה. שואל אותי מי, ה, מי הסוכן שלי, ואני אומר לו סתם, איזה מישהו לא מוכר, כי אני לא באמת יודע מי הסוכן של המתופף הזה שהילפתי ולקחתי לו את הבגדים. והוא אומר, אה, תשמע, אתה צריך להתחיל, הוא מתחיל להסביר לי על כל התחום וזה, כי הוא חושב שאני נוב. מה שהוא לא יודע זה של ליד המעקה כשאני היטמן, ויש מתחתיו שתי קומות, פחות או יותר. אני אומר לעצמי, רגע, טוב, אני אנסה לדחוף אותו, אם הוא לא ימות, אני מקסימום יירה בו. אם הוא לא ייפול דרך הזכוכית הזאת, אני לא יכול לדעת, הרי אתם יודעים, הזכוכית הזאת, בסופו של דבר, יכולה להיות מאוד חזקה. אני זורק אותו, הוא בשוק קצת, ונופל פנימה, ומת. באותו רגע, כמובן יש בלאגן, אני הולך מסביב, כי אני יודע שעכשיו המאבטחים שלו ישמעו את הרעש וינסו לבוא, אז אני ככה הולך בשקט, ובדיוק כשאני עובר אותם הם הולכים לבדוק מה קרה. הבוס שלהם מת, ועכשיו נשאר לי רק בן אדם אחד. הבן אדם השני, שאם אתם זוכרים מהפעמים מה הקודמות שעשיתי את הפרק הזה, זה העורך דין. אני מתחיל לרוץ במורד המדרגות כי אני יודע שעוד רגע יתחילו לחפש את הקאובוי עם חולצת הפרחים. אני אומר, אוקיי, אני צריך להחליף בגדים דחוף. כי עוד רגע הם יתחילו לחפש אותי, ואני לא יכול להמשיך להסתובב פה עם התחפושת הזאת, וכבר הם מחפשים אותי. זאת אומרת, יש אנשי צוות שכבר עלולים להתחיל לחשוד בי. אז אני חוזר לאזור שבו לקחתי לו את הבגדים, ואני חוזר לבגדים של המלצר. כי אני יודע שאף אחד לא מחפש מלצר מחסל, מחפשים איזה גיא שלבוש עם כובע קאובוי מחסל. אז... אני יכול כרגע להמשיך להסתובב די בחופשיות, אמנם יש כאלה שיכולים לחשוד בי, אבל זה לא מדאיג אותי כרגע. אני אומר לעצמי, טוב, אני יודע לגבי העורך דין הזה, שהוא אוהב ללכת למטבח, לאזור של המטבח, ולטעום מהמנות שם, יש שם שורה של מנות כאלה שהוא אוהב לטעום מהן. אני מבין שאם הוא יאכל למאחת המנות האלה, ויהיה לו קלקול קיבה, אז אולי אני אוכל לתפוס אותו לבד בשירותים, כמו שעשיתי הרבה פעמים במשימות קודמות, ואז אני אוכל לחסל אותו בתוך השירותים. אפשר להטביע אותו באסלה, אפשר לראות לו בראש, לחנוק אותו, מברג לצוואר, שעכשיו אני מוצא את המברג הזה. ואני באמת הולך ועושה את זה. אחרי כמה סיבובים במרתף הזה, אני מוצא את החדר הזה, שבו אני רואה את הרעל. עם הרעל הזה אני יכול בעצם להרעיל לו את המנה שהוא אוכל. ואז כשהוא יאכל אותה, כמובן, אתם כבר יודעים מה קורה. אני מגיע למנה שלו, הוא יודע כבר את המנה מראש, כי בדקתי, עשיתי את המשימה הזאת כמה פעמים, אני יודע בדיוק מאיזה מנה הוא נוהג לאכול. אני שם בתוך קצת מערה על העכברים הזה, כי אני יודע שזה יגרום לו לקלקול קבע, ואני מחכה, אני ממתין שהוא יבוא ויתאם. את חלק הבא אתם לא רואים, כי זה נמחק לי, זה לא הקליט את זה משום מה. אבל הוא החליט שהוא לא אוכל מהמנה שלי, הוא לא אוכל מהמנה המורעלת, אין לי מושג למה, מה הסיבה לזה, אבל משום מה הוא החליט לעשות את זה. אז נכנסתי לפאניקה, אמרתי לעצמי טוב, מה אני יכול לעשות? כי אין לי זמן, כל רגע יכולים להיכנס לחדר ההוא ששוכב בו המתופף המעולף, ופשוט למצוא את הגופה ולהתחיל לח... להיכנס לפאניקה, אוקיי? להתחיל ממש לחפש את הקרח הרוצח. אז אני פשוט אומר לעצמי טוב, יולו, מוציא את המברג. מכוון, קליק, זריקה לתוך המוח, זה היה פשוט כזה, אתם יודעים, נקי ומהיר, לפני שאף אחד בכלל מספיק להבין את אורי השוטר הזה, אפילו לא מספיק להגיב, הוא אומר לי, אה, מה שלומך, מלצרוס, אני פשוט ממשיך לרוץ, ומגיע אל הסירת מנוע הזאת, שבאמת תעזור לי לברוח. פה אני מסיים את המשימה, אני יודע שזה לא היה הכי נקי, אבל ההתחלה הייתה ממש יפה, ונקראת הסוף כזה אמרתי, יולו. ופשוט סיימתי את זה. תודה רבה, אני קווה שנהנתם. אם כן, סבנו אם אהבתם, שיהיה לכם המשך יום טוב. יאללה ביי.